להניח תפילין כל יום. כל הכבוד. לכבד חברים. כל הכבוד, גבריאל. לירת שבת וכיבוד הורים. אמן. יותר. תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם, קודם כל תודה רבה. מאוד מחזק אותנו שאתם שותפים איתנו. ואנחנו מרגישים שזה צרה באמת של כולם. ואני רוצה להגיד לכם, אתם באמת נערים, בעזרת השם שהחיים לפניכם. הילדים האלה כבר הגיעו כנראה לתיקון. הם כבר לא יכולים ללמוד. אבל אתם יכולים כל הזמן להמשיך ולהתקדם. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר קטן. יעקב, הוא היה ילד שכל דבר הוא היה אומר תודה רבה. תודה. על כל דבר הוא היה אומר תודה. ואמרתי לו יום אחד, יעקב, אתה ילד יהודי. אתה אומר תודה. יהודים אומרים תודה. היה אומר, הוא היה בבית כזה משפט, אל תאמר אוף, תאמר פרק אוף. פרק אוף זה פרק מזמור לתודה בתהילים. אז זה גם דבר שאפשר לקחת, זה לא דבר מאוד קשה. קצת פחות שקורה לנו משהו מעצבן, שקורה לנו משהו שמפריע לנו, שקורה לנו משהו שלא הולך לנו, לזכור שאנחנו יהודים. והשם איתנו, וזה ממנו. להודות, להגיד תודה. חוץ מזה, תודה לכל אחד שמקבל על עצמו משהו, זה בטוח יהיה בעזרת השם לרפואת בעלי ולזכות של כל עם ישראל. אמן, אמן. בטוח שהם יוצאים מפה היום בחוזקים יותר. מן השמיים תנוחם.